עברת אירוע מוחי ואתה סובל מהגבלה בתנועה, שיתוק או כאב שמקורו בהתכווצויות שריר או ברעידות שלו? אתה מתנסה בפיזיותרפיה, ריפוי בעיסוק וכל מיני טיפולים קונבנציונליים אחרים ומרגיש שאתה לא מתקדם בשיקום? נסה את RecoverX. שיטת השיקום החדשה שלנו משלבת 3 טכניקות שיקום כדי לעזור למוח שלך ללמוד דרכים חדשות להניע את האצבעות, את כף היד, הזרועות והרגליים. הצעד הראשון מתחיל בדמיון של תנועה. לדוגמה, אם מגבלות התנועה היא ביד, אתה יכול לדמיין שאתה מנופף לשלום למישהו. בינתיים, RecoverX מודדת את דמיון התנועה באמצעות כובע EEG מיוחד. התנועה שדמיינת תופיע על המסך מולך בביצוע של דמות וירטואלית, מה שייתן למוח תחושה כאילו הוא מזיז את היד במציאות. באותו הזמן, המערכת תגרה את שרירי הזרוע על מנת להניע את היד כמו שדמיינת אותה. במהלך 25 מפגשים בקליניקה, תדמיין את תנועת הידיים 6,000 פעמים. לשם השוואה זה פחות או יותר הזמן שילד צריך כדי ללמוד ללכת. השילוב של דמיון התנועה ביחד עם מימוש שלה במציאות הוא המפתח להצלחה של RecoverX. אף פעם לא מאוחר מדי לשיקום עם RecoverX. עזרנו כבר למטופלים 10, 20 או 30 שנים אחרי השבץ המוחי. קבע לעצמך מפגש RecoverX ראשון ב-www.recoverx.co.il